יסוד לחוקה, הרשות הראשון, זה רשות רושם הפרט, או רצון הפרט. העיקר היא שהרצון של הפרט הוא נרשם ופוזר לכל חברי הכנסת. וזה מחליף ועדות, וזה מחליף משאל עם, וזה אפילו מחליף בחירות. שיש בחירות מתמדות, יש הפצת הרצון של כל איש ואישה באוכלוסייה, מה הכי חשוב להם, מה הסדר עדיפיות, ויש עיבוד מידע בצורה חכמה עם נוסחאות, והמחוקקים כאן בונים את המערכות המחשוב והפרוטוקולים כדי לייעל אוטומזציה של חיי החברה שלנו, בכדי להקל עלינו שלא נצטרך לעמל בצורה שעמלנו עד העת הזה במשך עשרות אלפי שנים. הכנסת כאן יכול לעשות היסטוריה. לא היסטוריה על הרמה הציונית, או הרמה האזורית, הארץ ישראלית, היהודית, או אפילו הערבית, אלא ברמה העולמית. כל החזון של המשיח ושל הגאולה היה התיקון של חיי החברה, שזה יעזר על ידי הטכנולוגיה. אבל בסופו של דבר המוקד הוא החיי החברה והאיכות של החברה. התענוג בחיים, איש תחת גפנו ותינתו יחיה. זה הדבר הכי חשוב, ליהנות מהשבת, ליהנות מהיום טוב, להפיק את כל הפירות של השבוע. כל המתמים, הדגים, הבשר, כל הדברים הנפלאים, ליהנות מזה. זה העיקר של המחשבה העברי, שצריך הכל אברהם אבינו נהנה מאושר, וגם יצחק וגם יעקב. והאושר הוא לא מה שדוחים, אלא מה שנהנים ממנו, ומה שמנהלים היטב בצורה חכמה. וזה מה ששמואל הנביא התכוון בדבריו, שהוא ביקר את הסוג המשילות של המלך, שהוא אמר שהמלך, בריכוזיות של המלך, הוא ייקח את העושר שלך. הוא ישתמש באושרך בשביל עצמו, הוא ייקח את הסוסים, הוא ייקח את הנשים, את הבנות שלכם, ייקח את הילדים שלהם לצבא שלו. והוא, ובכלל דברי הנביא, היה להם שיטה אחרת, על אף שהבינו שהריכוזיות שהמלך מביא בעקבותו חשוב מאוד, אבל הבינו שיש לזה המשך לאחר מכן, והצורך, כפי שמתבטא בעצה של יתרו למשה רבנו, שופטים ושוטרים יהיה לך בכל שעריך. העניין של השער זה הנגישות, זה הכניסה הקלה והרחבה לנחלה, למקום מגוון עם כל מיני אפשרויות בשביל להעצים. ו זה הסמל, וזה המטאפורה שאנחנו משתמשים ברעיון של המלך, שהמלך יש לו את הכוח הריכוזי, וגם היום במדינה
יש לנו את הריכוזיות שעכשיו כל עובד ציבור שהוא נוהג את הרכב של הממשל ושהוא לא משלם את החשבונות והוא חי על שמנת של הממשל, הוא חי כמו מלך ביורוקרט ועם השמנת של הממלכה מתחילים לשכוח ולהיות אדישים ושוויוני נפש לתסכול ולכאב ולצעקה ולנענחה של העם. ובתקופות כאלה צריך שינוי, והשינוי יכול לבוא מהמקום הזה על ידי תמיכה בחוקה, אבל לא כל חוקה פשוטה, אלא חוקה חזונית, לשחרר את הפרט, להעצים את הדמיון, למנף את היצירה, לאפשר את הקשר בין אדם וחברו בכל אשר יבחור, בלי להתנות את זה על האגרות. לא שיצטרכו לשלם לשימור מידע, או שהמידע היא נשמרת ואחרי זה נלקחת על ידי גורם זר, אלא שהדברים האלה הם שייכים לעם בשביל להעצים את הדמיון, לא בשביל לעשות כסף שזה רק אמצעי ומסכה, אלא לשחרר את האלוהות כביכול שבו אנחנו נבראים בצלמו. ומכאן, מהמקום הזה, לא פחות, אפשר יהיה לעשות שינויים דרסטיים, תוך שלום, תוך הסכמה, מעבר חלק לעידן מפותח שבו האזרח הפרט, לא רק אזרח אלא כל פרט ופרט, יקרא היינו שמחים.